להקדיש קצת זמן לנושא של הימים האלה. נתבונן במהות של החודש הזה, חודש תשרי, חודש שיש בו כמה חגים שנראים במבט ראשון לא כל כך קשורים, אבל בפועל חכמי הקבלה מלמדים אותנו שיש כאן למעשה שרשרת נפלאה שיצר הקדוש ברוך הוא לטובתנו. תחילת חודש תשרי, ראש השנה, יום של דין, כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון, הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות, יודע מה אדם עשה במשך כל השנה, ודן וגוזר מה יהיה איתו מהשנה הזו עד השנה הבאה, מראש השנה ועד ראש השנה, כל הפרטים, כלכלה, בריאות, ילודה, כל מה שאדם רוצה שיהיה לו טוב בחיים, כל זה נגזר עליו בראש השנה. יש דברים שגם נגזרים לטווח הארוך, אבל בעיקרון, בראש השנה אדם נידון עד ראש השנה הבא. לכן בראש השנה אנחנו מתכנסים מבתי כנסיות, התורה מצווה אותנו, יום תרועה יהיה לכם, מלמדים אותנו חכמי הסוד, שבכוח תקיעת השופר, לחולל שינויים במערכות עליונות, במה שנוגע למערכת המשפט של בני האדם. הזוהר הקדוש פרשת פנחס מסביר בצורה נפלאה, ממש נפלא מאוד, איך תקיעת השופר פועלת בעולמות העליונים, תקיעת שופר שיוצאת דווקא מהקנה ולא מהוושת, לא ניכנס כעת לכל דברי הזוהר, אבל רק הכיוון שם. אומר הזוהר שלאדם יש צינור אחד שנקרא ושת של המזון, ויש צינור שני בגרון, קנה של האוויר. הוושת, אומר הזוהר, דומה לעולם הזה. הקנה דומה לעולם הבא. למה? מזון, עניין גשמי. זה שייך לעולם הזה, דומה לעולם הזה, זה הוושת. אבל הקנה, שזה הרוחני, מכניס את האוויר, את החמצן, הוא דומה לעולם הבא. אדם שנמשך אחר הוושת, הוושת מאפיין ומסמל את כל תאוות העולם, תאוות האכילה, וזה הכל, כל תאוות העולם למעשה באים לידי ביטוי בוושת. הרי ידוע בלשון הקודש, סוד האותיות, דבר נפלא, כל הבריאה על פי האותיות, לא לחינם הוושת נקרא בשם וושת. אומר הזוהר שבזמן שאדם נמשך אחר העולם הזה, אז הוא מגביר על עצמו כתרוגים במערכות רוחניות עליונות, מה שנקרא ביהדות בשם שטן, שאומר הזוהר הוא יצר הרע, הוא השטן, הוא מלך המוות, מחטיא את האדם, אחר כך מקטרג עליו, בסוף גם רוצה להזיק לו. בתחילה יצר הרע, מכשיל אותו, אחר כך מקטרג עליו, זה מסתין, מה זה שטן? שהוא מקטרג עליו, ואחר כך הוא רוצה גם להזיק לו. אומר הזוהר, אדם שנמשך אחר העולם הזה, שם הזוהר מסביר על פי המהות הפנימית של האותיות, אבל די לנו בחלק הרדוד יותר, הוו של המילה ושת, על ידי שאדם יורד לעולם, גם הוו הזו יורדת למטה. מה היא הופכת להיות? נון סופית. ומההתחלה, מהראש, היא הולכת לזנב. ואז הוושת הופך להיות השטן של האדם. התאוות של האדם, הוושת, המילה וושת הופכת להיות שטן, זה מה שמקטרג על האדם. זה שהוא נמשך אחר העולם. ועל ידי שאדם תוקע בשופר, זה מהקנה, הוא מוציא אוויר מהקנה לשופר, יום תרועה יהיה לכם, מסביר הזוהר איך זה עולה למעלה ואיך זה מערב ומה זה עושה. דברים מדהימים, רק לראות שם לפי כל הספירות, ומדהים מה תקיעת השופר עושה לה. אנחנו רואים תקיעת שופר, אתה לוקח קרן של איל ותוקע. שם, חוץ ממה שזה מעורר את זיכרונו של האיל, שעקד אברהם אבינו, וכן הלאה, יש הסברים נפלאים מאוד מה זה לערבב את השטן, על פי תורת הקבלה. והקדוש ברוך הוא שאוהב אותנו, אמנם שופט אותנו בראש השנה, אבל לימד אותנו איך לגרום למקטרג הזה שיהיה מבולבל באותה שעה, איך לסבך אותו. מקטרג שבא עם מחשבות מבולבלות, הוא לא יכול לסדר את הדברים, ואז המלך שחפץ בטובתם של אוהביו, יכול יותר להטות את הדברים לטובה ולברכה, אף על פי שיש את מערכת המשפט, שהוא חקק, והוא הולך לפי מערכת המשפט, אבל יש תמיד סעיפים ותת סעיפים שיכול להסתמך על תשובה ועל זה, יכול לעזור. כמובן שבלי תשובה לא שווה כלום, אבל כשיש תשובה ויש מערכת של דין עם תקיעת שופר, זה עיקר העבודה של ראש השנה עם מלכויות, שאדם ממליך את הקדוש ברוך הוא עליו. דיברנו על כך בהרצאה שעסקה בנושא של ראש השנה. מיד לאחר ראש השנה, עשרת ימי תשובה, נושא ימי ראש השנה הם גם חלק מעשרת ימי תשובה, מאלף בתשרי ועד י' בתשרי. עשרת ימי תשובה, כל יום משבעת הימים שבין ראש השנה לבין יום הכיפורים, כל יום בשבעת הימים האלה, הוא מכוון כנגד כל ימות השנה. זאת אומרת, יום שבת כנגד כל השבתות של השנה, יום ראשון כנגד כל ימי ראשון של השנה, יום שני וכן הלאה. כשאדם מתקן את עצמו ביום הזה, עושה תשובה בימים האלה, מתקן את כל השנה שקדמה.
ואז מגיע ליום הכיפורים, כמו שכותב הרמב״ם, לעולם יראה אדם עצמו כאילו חציו זכאי וחציו חייב. לא יחזיק את עצמו כרשע, כמו שכתוב במשנה באבות, אל תהיה רשע בפני עצמך. אסור לאדם להחזיק מעצמו, אני רשע. אפילו שהוא אומר, רגע, מה זה? אני יודע איזה דברים גרועים עשיתי בחיים שלי. יש לו משקעים. אם האדם התחרט על מה שהיה, קיבל על העתיד והתוודה בפה, על זה כותב הרמב״ם, כמה מעולה מעלת התשובה. אמש, כלומר לפני שעשה תשובה, היה זה מובדל מהשם אלוהי ישראל. צועק ואינו נענה. עושה מצוות וטורפין אותם בפניו. והיום, אחרי שעשה תשובה, הוא מודבק בשכינה. צועק ונענה. ועושה מצוות ומקבלים אותם בנחת ושמחה. ולא עוד אלא שמתאבים להם. ומביא פסוקים כמו שהזכר. ובכן, נמצא שכשהאדם עשה תשובה, הוא נקי. אז אל תהיה רשע בעיני עצמך. מה שהיה, לא עשית. מה לא עשיתי? עשיתי, לא עשית. לא עשית. ברגע שאדם מתחרט על מה שהיה, תשובה אמיתית, כפי הלכות תשובה של שלושת החלקים האלה, חרטה לעבר, קבלה לעתיד שנכלל בזה עזיבת החטא, ווידוי שאומר בפה, שאומר בקה סליחה מבורא עולם, ואם חטא כלפי חברו, עבירות שבן אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר עד שיפייסנו. מצד שני, גם לא יחזיק את עצמו צדיק גמור. אפילו שהוא יודע שהוא עשה הרבה מעשים טובים, והוא שומר את כל התרי"ג מצוות, אבל מי יודע? יכול להיות שדווקא בגלל המעלה שלו, יש איזה חטא שעל פי דרגתו זה כל כך כבד וכל כך חמור, עד שזה עושה את המצב מאוזן. כן? כף הזכויות והעבירות נמצאים במצב של איזון. לכן, לעולם יראה אדם עצמו כאילו חציו חייב וחציו זכאי. בימים האלה, לקראת יום הכיפורים, האדם מרומם את עצמו, מתאמץ יותר. כל מצווה שעושה יכולה להכריע את הכף לכאן. כל עבירה שעושה יכול להיות להפך. לכן כתוב שבימי עשרת ימי תשובה, אדם צריך מאוד להשתדל לעלות ולהתרומם ולחזק את עצמו, לקבל קבלות. כי באמת, יש שאלה גדולה. מדוע אלוקים סידר את ראש השנה לפני יום הכיפורים? ראש השנה זה יום הדין. יום הכיפורים יום של מחילה וסליחה, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם. היה ראוי שקודם כל יהיה יום של מחילה וסליחה. אחר כך יגיע יום הדין, ואז כולם בסדר. אבל התשובה פשוטה. הרי יום הכיפורים בלי תשובה לא מכפר לאף אחד. רק יש עבירות שכשאדם עושה תשובה מתחפר לו מיד. הוא לא צריך גם את יום הכיפורים. כמו שכותב הרמב״ם, אדם שעבר על מצוות עשה, מה זה עשה? לברך ברכת המזון. לקדש על היין בשבת, להניח תפילין. כל זה התורה אומרת לאדם, תעשה. לאכול כזית מצה בליל הסדר. לאכול כזית לחם בלילה הראשונה של סוכות. כל חג הסוכות לא חייבים לאכול בסוכה. אם לא אוכלים לחם, אפשר לא לאכול בסוכה. אבל אם אוכלים לחם או עוגה, 156 גרם ומעלה, אז צריך לאכול את זה בסוכה. אבל אם רוצים לאכול אורז, פירות וכדומה, אפשר לאכול מחוץ לסוכה. רק ליל סוכות, האדם צריך, חייב מהתורה, לאכול כזית פת בסוכה ולברך. אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לשב בסוכה. אחרי שנוטל ידיים, מברך המוציא, ואוכל את הכזית פת, זה מצוות עשה מהתורה. ביטל את זה, עבר על מצוות עשה. אדם שעבר על מצוות עשה, או אדם אחר שעבר על לא תעשה. מה זה לא תעשה? לא תאכל כל נבלה. והוא אכל. מי יותר גרוע? מי שעבר על עשה או על לא תעשה? מי שעבר על לא תעשה, זה יותר גרוע. למה? כי מי שעבר על עשה, הוא לא עשה כלום. לא טוב ולא רע. זה נקרא שהוא ישב ולא עשה כלום. הוא לא ברך, לא קידש, ישב. אבל אם הוא קם ואכל, הוא עבר על לא תעשה. הקדוש ברוך אומר לו, אל תעשה והוא עושה. זה יותר גרוע. לכן, אדם שעבר על עשה, מיד כשעושה תשובה מתחפר לו, הוא לא צריך אפילו יום כיפור. אם עבר על לא תעשה, תשובה תולה. ויום הכיפורים מחפר. התשובה אמנם מנתקת ממנו את העבירה ולא מוחקת אותה לחלוטין, זה עדיין תלוי. ביום הכיפורים עצמו של יום מכפר. עצם היום הזה מכפר, שנאמר כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. אם עבר על לא תעשה שיש בו כרת או מיתת בית דין, זה כבר דרגה יותר גבוהה. עבר למשל על עריות, אשת איש או איסור נידה או חילול שבת, אלה דברים שיש בהם כרת או מיתת בית דין. תשובה ויום הכיפורים תולים, גם כשמגיע הכיפור, התנקה עוד קצת, אבל עדיין זה תלוי, ואיסורים הבאים עליו מנקים אותו לחלוטין. האיסורים. מה זה איסורים?
או חס ושלום בעיות כספיות, או בעיות בריאותיות, או, וזה מאוד מעניין, חכמי הקבלה כותבים, שיש מצב שאדם יכול להביא על עצמו ייסורים של קדושה, ואז מעט מזה שווה כמו הרבה ייסורים של בריאות ופרנסה וכדומה. מה זה ייסורים של קדושה? תיקון המידות. בא לו לכעוס והוא מתגבר. זה לא ייסורים באותה שעה. הוא רוצה כעת להתפרץ, להשתולל, אבל הוא עובד על עצמו. הוא רוצה ללכת לשיעור תורה, אבל הוא מרגיש עייף. הוא רוצה לקיים מצווה. הוא יודע שצריך לעשות, אבל זה לא קל, לא נעים. יצחקו עליו, יגידו שאני השתגעתי. כל מיני קשיים שיש לאדם בעבודת השם, זה גם ייסורים. ייסורים כאלה, האדם מביא אותם על עצמו, זה פותר אותו מייסורים אחרים, ואז הוא מתנקה גם מעבירות שיש בהם קראת או מיטת בדין, לאחר שתשובה ויום הכיפורים תלו את הדבר. אלה חלקי התשובה, כמו שכותב הרמב״ם בהלכה. בימים האלה, ככל שהאדם מתרומם יותר, בונה את עצמו יותר, כך מגיע ליום הכיפורים ברמה יותר גבוהה. ולכן הקדוש ברוך הוא הקדים את ראש השנה לפני יום הכיפורים. מכיוון שיום הכיפורים בלי תשובה לא פועל כלום. אדם שלא עשה תשובה, מגיע יום הכיפורים. אמנם עצם זה יש הרבה אנשים שגם לא חושבים על תשובה, אבל צמים, יש להם זכות גדולה. מצווה גדולה יש להם על זה שהם צמים ביום הכיפורים, ונזהרים כהלכה ומתפללים בבית הכנסת, זה דבר גדול. לא שחס ושלום אפשר להקל ראש בדבר. זה נפלא, זה עצום, זה בונה אותם, זה עוזר להם הרבה. אבל מבחינת מחיקת העוונות, אם לא הייתה תשובה, אין מחיקת עוונות על אותם דברים. אם יש עבירה מסוימת שעשה עליה תשובה, נפלא מאוד, אז היא נמחקת. עבירה אחרת שלא עשה תשובה, היא לא נמחקת. לכן האדם תמיד צריך לעלות ולהתרומם. אם יום הכיפורים היה לפני יום הדין, היה אדם עלול לעבור את יום הכיפורים, להגיע ליום הדין בלי תשובה, ממילא זה לא נמחק לו עדיין. והקדוש ברוך הוא אוהב את ישראל. אמרנו קודם שהוא ברא מנגנונים כאלה בחגים עצמם, במערכת המשפט, כמה שאפשר לעזור לנו יותר. לכן מה עשה? כשיש משפט, יש לאדם יראת הדין. באופן טבעי, האדם מרגיש חרדת הדין מיום הדין, יום המשפט. לכן, קודם כל, בא יום הדין. כשיש את ראש השנה ויום הדין, האדם מרגיש חרדה, דנים אותי היום. החרדה הזו מעוררת אותו לתשובה. אמנם זוהי חרדה בריאה, לא חרדה, אסור לאדם להיכנס ללחץ, לפחדים, חס ושלום. החרדה של ימי הדין, בכלל כל הימים של עשרת ימי תשובה, ראש השנה ויום הכיפורים, שאדם מרגיש בהם את חרדת הדין, צריך לזכור שלמה זה דומה. אפשר לראות ברחוב התגודדות של הרבה אנשים, יש תחושה כזו של לחץ, של מתח, אתה שואל מה קרה, אומרים לך, יש איזה בריון אחד שמסתובב כאן, מכניס מכות לכולם, אז כולם מתגודדים לראות מה קורה. ויש מקרה אחר, אתה רואה מתח, רואה התגודדות, שואל מה קרה, אומרים לך, המלך יצא מטקס ההכתרה שלו, והוא מפזר מטבעות זהב. אז יש התגודדות, זה גם מתח, מי יזכה, מי ייקח. הימים האלה למה הם דומים? לדוגמה השנייה, מלך שמחלק מטבעות זהב. כי לא כמו מערכת המשפט בעולם הזה, כשאדם יחס למשפט בעולם הזה, מה התפילה שלו, מה התקווה שלו? שאני אצא מכאן כמו שנכנסתי. שלא יזיקו לי, לא יגזרו עליי עכשיו בצוהר וכל מיני צרות כאלה, לתשלומים, שאני אצא כמו שנכנסתי. לעומת זאת, במערכת המשפט של הקדוש ברוך הוא, כשאדם נכנס למשפט, יכול לצאת עם פלוסים גדולים, על ידי תשובה, על ידי התחזקות, אז זה לא שהוא יוצא כמו שהוא, אם לא גוזרים עליו חס ושלום גזרות לא טובות, אז זה רק גזרות טובות, זה רק שפע. אז מלך מחלק מצבעות, זה חסד, אלה ימים של חסד, ואדם צריך לנצל אותם לטובה. לכן יש אומנם מתח של דין, אבל אדרבה. זה מתח שמכוון לטובה ולברכה. ואז מה קורה? כשאדם מתעורר על ידי מערכת המשפט של ראש השנה, עושה תשובה, עשרת ימי תשובה, יודע, חציו זכאי, משתדל, מתאמץ, מגיע יום הכיפורים, ואז יום הכיפורים והתשובה מנקים אותו לחלוטין, בינוניים, תלויים ועומדים עד יום הכיפורים. כשהפסגה של יום הכיפורים מתי זה? שעת נעילה. כל התפילות אנחנו אומרים, כותבנו לחיים. בנעילה מה אומרים? חותמנו לחיים. זה זמן החתימה. פסק הדין. התחיל מראש חודש אלול, 30 יום, אחר כך עשרת ימי תשובה, הנה מגיע יום ה-40, יום החתימה, שעת נעילה. הזכרנו כבר בהרצאה הקודמת, שהמילה השטן, שכתוב, יגער השם בך השטן, בגימטריה 364, ימות השנה 365, וכמו שמלך אוהב את אוהביו, ויודע שיש קטגור אחד שמפריע ומציק ומסתין,
וקשה לו להתמודד איתו מבחינת מערכת המשפט שהוא חקק. הוא חקק מערכת של חוקים, והקטגור לא נותן לו ללכת לקווים של זכות. אבל יש לו אנשים שהוא אוהב אותם, רוצה להוציא אותם זכאים, לוקח את הקטגור הזה, שולח אותו לחופש יום אחד, אומר, הולך קצת תנוח, תתעברר, באותו היום הוא לבד שופט את אותם אהובים, ואז הוא יכול ללכת עם כל המערכות ולפנים משורת הדין, ולקחת את החרטה שלהם, ולגזור עליהם גזירות טובות. כל ימות השנה השטן מקטרג, חוץ מיום אחד, יום הכיפורים. לכן ציווה אותנו הקדוש ברוך הוא ביום הזה להימנע מחמישה דברים. אכילה ושתייה זה דבר אחד. דבר שני, שיחה. לא לסוך בשמן, בקרמים, במשחות. אחר כך, נעילת הסנדל. לא נועלים נעלי אור, אלא רק נעלי בד, נעלי גומי, כמו נעלי ספורט, נעלי בית, שאין בהם אור. הלאה, תשמיש המיטה ורחיצה. מה זה רחיצה? כל יום הכיפורים, מקצת לפני השקיעה, עד למחרת, זה יוצא קצת יותר מ-24 שעות, עד למחרת אחרי צאת הכוכבים, לא רק שלא אוכלים ושותים ונמנעים מכל הדברים האלה שהזכרנו, אלא גם לא מתרחצים, לא רק לא רוחצים את הגוף, אלא אפילו כתוב לו יושיט אצבעו קטנה למים, אלא אם כן התלכלך לו היד או יצא מהשירותים, אז כשאדם יוצא משירותים, אפילו שלא התלכלך שום דבר, אבל נוטל ידיו. כל יום זה עד סוף היד, וביום הכיפורים עד סוף קשרי האצבעות. נוטל את ידיו עד כאן, גם כשקם בבוקר, נוטל ידיו לסירוגין כמו כל בוקר, עד סוף קשרי האצבעות. אם אישה צריכה להדיח פירות כדי לתת לילדים, או אדם שהתלכלך, האדם מכניס את הידיים שלו למים, אבל שזה מה שמוגדר לתענוג. אבל אם יש בזה עניין של לכלוך או רחיצה, לעשות איזה דבר, באופן כזה מותר. מדוע הצטווינו בחמשת העינויים האלה? הזכרנו קודם בדברי הזוהר שהוושת זה דומה לעולם הזה, כל תאוות העולם. ביום הזה, יום הכיפורים, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אתם אדרבה, תתנתקו. מה שכל השנה אדם יורד לחומר, ביום הכיפורים תתעלה מהחומר, תהיה כמו מלאך, לכן כתוב ללבוש בגדי לבן, אדם שיש לו בגדים לבנים, מי שיש לו ממון, טוב גם שיקנה במיוחד, גם אם אין לו בגדים לבנים, שיקנה ליום הכיפורים. אבל מי שאין לו ממון, לא חייב, זה לא הלכה. אבל טוב שהאדם ילבש בגדים לבנים ביום הכיפורים, חולצה, מכנסיים, נעליים, כיפה, הכל. לבן, להיות דומים למלאכים, זה לא רק עניין של דמיון חיצוני. כשאדם לא אוכל, לא שותה, נמנע מכל חמשת הדברים שהזכרנו אותם, אז הוא מתעלה מעל החומר. לכן ביום הזה השטן לא יכול לקטרג, כי האדם הזה רוחני, כמו שהזכרנו לגבי תקיעת שופר, שהרוחניות היא ששולטת, רק שם הזוהר מסביר את הסודות הפנימיים שיש. גם כאן ממשיך הזוהר ואומר שהשטן בגימטריה 364, ימות השנה 365, ביום הזה שהאדם דומה למלאך, השטן לא מקטרג. לכן אדם שחס ושלום אוכל ביום הכיפורים, אז גורם שכן יהיה עליו קטרוג, הוא ממשיך את החומר של כל השנה. אבל אם הוא זוכה להתעלות ומצורף לזה תשובה אמיתית ותוהר ותפילות בבית הכנסת, אדם ששם לב למילים בבית הכנסת, כשנגמר כיפור הוא מרגיש, מה נגמר? חבל, היה רוצה שימשיך עוד קצת. יש אדם אחר, אוף, תפילות האלה כבדות עליי, כמה מתפללים, כל היום עומד לצאת מדעתי. זה אם הוא לא שם לב למילים. אבל אם הוא מתחבר לתפילה ובוחר לעצמו גם מקום טוב להתפלל, מקום שיש בו רב, תלמיד חכם, שמנהל את התפילות, מקום שיש בו ציבור, מקום שיש בו הנהגה, מתפלל את התפילות עם הסליחות, ככה איזה נשים בעזרת הנשים, גברים במקום של הגברים, ומתפללים יחד באחדות, באהבה, בשמחה, בהתרוממות הרוח, בהשתפכות הנפש, עם שימת לב למילים, כשנגמר כיפור, אדם מרגיש כמו תינוק שנולד, ממש חדש, טהור וזך לחלוטין, על ידי הזיכוך הזה, הוא לא מרגיש אפילו צורך לאכול. אם כי מצד שני צריך להדגיש שהאדם שהרופא אומר לו, לא רופא קלדת, יש רופא שחושב שהוא עושה טובה לאדם, אתה לא צריך לצום. הוא עצמו אוכל, אומר לו, תאכל גם אתה. אבל יש רופא שמבין מה המשמעות של כיפור, אם יש ספק, אז לשאול עוד רופא. ואומר לאדם שעל פי מצבו הבריאותי, הוא נמצא במצב של סכנת נפשות. אם הוא יתענה בכיפור, הוא מסכן את החיים שלו. או אדם שמגיע לגיל זקנה, ובגיל מסוים אסור לו לצום יותר. רופא אומר לו, אתה אסור לך לצום, צריך לאכול. חייב לאכול. יש אמנם אכילה בשיעורים, גם שצריך לאכול ביום הכיפורים, לא אוכלים ארוחה רגילה, אלא יש בזה הלכות, כמה לאכול, כל אדם ישאל רב, אם צריך מגיע למצב כזה שצריך לאכול, כמויות קטנות עם הפרשים, אלא אם כן הרופא אומר לו, אתה חייב לאכול ברצף. אז חייב לאכול ברצף. היה זקן אחד,
שלא היה מוכן לאכול ביום הכיפורים. הרופא אומר לו, אתה חייב לאכול השנה, אתה מסכן את החיים שלך. הוא בא הביתה, אני לא שומע על הרופא. אני 70 שנה צם, מגיל 13 עד עכשיו, הוא בן 83. 70 שנה אני צם. עכשיו בגיל הזה אני אוכל, אני לא מוכן לאכול. הלכו הבנים שלו, דיברו עם הרב עובדיה יוסף. אמרו לו שככה זקן הזה אומר. הרב בא אליו הביתה, לזקן הזה, הוא נרגש כולו. מה זכיתי? הרב הגיע. ישב לידו, אמר לו, תשמע, אתה למה 70 שנה צמת? למה? סתם, החלטת? לא, כי אלוקים אמר לך שצריך לצום ביום כיפור, כתוב בתורה, והניתם את נפשותיכם. מערב עד ערב אסור לאכול. אותו אלוקים שאמר לך לצום ביום הכיפורים, אומר לך עכשיו בתורה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. זה דוחה את יום הכיפורים. אתה חייב על פי ההלכה לאכול. אמר לו, טוב, כבוד הרב, אם זה ההלכה, בסדר, הסכים. באמת אכל ביום הכיפורים. היה פעם בעיירה סלנט, איפה שהיה רבי ישראל מסלנט, מגדולי בעלי המוסר, היה צדיק וקדוש. הייתה מחלה שהסתובבה שם בעיר, מחלה מדבקת, אז לא היה את כל החיסונים שיש היום. וזה היה סכנת חיים. חוות הדעת של הרופאים הייתה שכל אדם צריך לאכול טוב כדי שגופו יהיה חזק וחסון, שחלילה לא ייפגע במחלה. ככל שהגוף חזק יותר, יוכל להתמודד. ביום הכיפורים, כל האנשים דיברו, מה נעשה? נאכל? נצום? הרי זה סכנה. אבל אנשים רגילים לצום ביום הכיפורים, ואכפת להם הצום. מי מסוגל לאכול ביום הכיפורים? אמרו אחד לשני, לא, אנחנו נצום והשם יעזור. באו לבית הכנסת, רבי ישראל מסלנט, שידוע בחסידות והקדושה והצדקות בחיים הפרטיים שלו, שמע שיש התלחשויות כאלה, אחרי קריאת התורה, פתח את המגירה שם בטבע, איפה ששליח הציבור עומד, פתח את המגירה, הוא הכין לפני כן. הוציא יין, הוציא לחם, הוציא אוכל, קידש, אכל, לפני כולם. אמר להם, עכשיו מפסיקים את התפילה, כל אחד הולך הביתה, אוכל, חוזר לכאן, ורק אז נמשיך. כך עשה ביום הכיפורים. למה? כדי שיבינו כולם שאנחנו צמים כי זה רצון השם. וכשרצון השם, על פי כללי הרפואה, על פי ההלכה, לאכול, אז צריך לאכול. נמצא שביום הכיפורים, בשעת נעילה, זה כבר הפסגה של כל 40 הימים האלה. אז זה החתימה. כל אדם נחתם דינו לפי מצבו באותה שעה. אומרים חכמי הקבלה שהסדרה עדיין לא הסתיימה. יש את יום הושענא רבה, היום השביעי של חג הסוכות. זה נקרא יום החותם החיצון, חלוקת הפתקין, בלשון המקובלים. מה פירוש? בכל מערכת משפטית, השופט בודק, בוחן, שומע את הטענות, דוחה יישוב, עושה עוד דיון וכו' וכו'. מגיע זמן החתימה, פוסק את הדין, חותם. השלב הבא, לוקחים את הפסק דין הזה, נותנים אותו למי שצריך להוציא לפועל את הדברים. מערכת המשטרה וכדומה. זה נקרא חותם החיצון, כמו שמכניסים למעטפה וחותמים מבחוץ. שזה אומר שזה עכשיו הולך להוצאה לפועל. מתי יום חלוקת הפתקין למחלקת הוצאה לפועל בעולמות העליונים? יום הושענא רבה. היום השביעי של חג הסוכות, זה לא יום הביצוע של פסק הדין, אלא יום חלוקת הפתקין, כשבכל אחד כתוב התאריך, מתי כל דבר יקרה, ואיך כל הפרטים, הכל נמצא שם, זה ביום השענא רבה. לכן, על פי הפשט, הרי יש בתורה פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. על פי הפשט, מה זה הושענא רבה? מדוע הוא נקרא הושענא רבה? כי בבית המקדש היו לוקחים הושענות, עצי ערבה גדולים, מניחים אותם ליד המזבח, אז זה נקרא הושענא רבה, הגדול, היו מקיפים את הערבה ואומרים, אנא השם הושיענא, אנא השם מצליחנא, אומרים את הפסוקים. אז זה נקרא הושענא רבה, כי כל יום היו מקיפים פעם אחת, וביום השביעי היו מקיפים 7 פעמים את המזבח. זה נקרא הושענא רבה. על פי הסוד, כותב הבן איש חי, הושענא רבה, הושע, נון א', רבה, הגדול. מה זה נון א'? יום ה-51. אם נעשה חשבון, מראש חודש אלול ועד הושענא רבה, יש לנו 30 יום של אלול, ועוד 21 יום עד סוף סוכות של תשרה, יחד 51. זה נע. הושענא רבה. הושע ביום 51 הגדול. לכן נוהגים בבתי הכנסת בליל הושענא רבה ללמוד כל הלילה. יושבים ועוסקים בתורה כל הלילה,
ויש קטעי סליחות שאומרים, ואדם לא מבין, סליחות כבר סיימנו אותם ביום הכיפורים, מה קרה עוד הפעם בסוף סוכות? אבל זה יום חלוקת הפתקים. אמנם אז צריך להשתדל ולהתאמץ יותר, כי אחרי שהשופט כבר חתם, בשביל לשנות דבר כזה צריך להתאמץ יותר. אבל אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו. בפרט שיש לנו את חג הסוכות, וכאן באמת צריך ללמוד את דברי המקובלים, מה המשמעות של חג הסוכות. כל החגים שדיברנו עד עכשיו, כל הסדר הזה, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, או שענה רבה, סדר מובן. אבל מה פשר חג הסוכות שנכנס באמצע? מדוע חג הסוכות זה בתשרי? הרי על מה אנחנו חוגגים את חג הסוכות? כתוב בתורה, בסוכות תשבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציאי אותם מארץ מצרים. כשעם ישראל יצא ממצרים, ישב בסוכות. איזה סוכות? ענני כבוד. היו ענני כבוד שליוו אותם. יש פפירוס מצרי מאותה תקופה שהוא מדווח על עשרת המכות. אין שם את כל המכות, כי זה שבור, אבל חלק גדול מעשרת המכות נמצאים שם. מצרי, איפובר קראו לו, יש פפירוס איפובר, נמצא במוזיאון ליידן בהולנד, הפפירוס המקורי, ושם מנקודת מבטו של מצרי מספר על היאור שהפך לדם, על המכות. והוא גם מדבר על האש שהולכת לפני העם. כמו שכתוב בתורה, רק שם הוא כותב שהאש הולכת לפני אויבינו, כי עבורו עם ישראל זה האויב. כתוב בתורה, והשם הולך לפניהם בעמוד ענן לנחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להאיר להם. היום, בשעת היום, היה עמוד ענן מוביל אותם במדבר. חוץ מששת העננים שהיו מארבע רוחות העולם, מלמעלה ולמטה. היו שישה עננים, ארבע מארבע רוחות העולם, מזרח, מערב, צפון, דרום, למעלה ולמטה. היה עוד אחד הולך לפניהם, זה מנחה את הדרך. בלילה היה יורד עמוד ענן, היה עולה עמוד האש. כשהמצרים רדפו אחריהם, כתוב, וישא עמוד הענן ההולך לפניהם, ויעמוד מאחוריהם. הוא ספג לתוכו את כל החיצים שהיו זורקים עליהם, העמוד הזה. אבל ככה היו הולכים. אנחנו התרגלנו לראות את השמש. כל יום כבר לא מתפעלים. הם התרגלו 40 שנה לראות את העננים האלה, כבר לא התפעלו. אבל כתוב שענני כבוד האלה היו סוללים להם את הדרך, מנקים מנחשים ועקרבים. היה ענן עובר עליהם, עושה להם כמו ניקוי יבש, מנקה להם את כל הבגדים, סמלתך לא בלטה מעליך, ורגלך לא בצקע, זה 40 שנה. הענן שלמעלה מגן עליהם מהפגעים של השמש. ענני כבוד, ליוו אותם במדבר. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, כדי שתזכרו לדורות עולם שעשיתי לכם כזה נס מרוב שאני אוהב אתכם, שתדעו כמה אני אוהב אתכם, איך נזכור לספר את זה לדורות הבאים? בסוכות תשבו שבעת ימים. הנה כמו עכשיו, איך הזכרנו את ענני כבוד? בגלל שמדברים על סוכות. כי בסוכות הושבתי, שכחות, אלה ענני כבוד, בהוציאות, את בני ישראל בהוציאו אותם מארץ מצרים. השאלה הגדולה, אם כך, מתי היינו צריכים לחגוג את חג הסוכות? בפסח. צריכים לאכול מצה בסוכה. מדוע הסוכות נדחה לחודש תשרי? גם בזה יש פשט ויש סוד. על פי הפשט, כתוב במדרש, אם בפסח היינו אוכלים בסוכה, מה היו אומרים כולם? למה אנשים הולכים לסוכה? בשביל מצווה? מה פתאום? כל החורף, אדם בתוך הבית, חלונות וחימום, מתחיל האביב, חודש ניסן, מעבררים את הכל, בונים שכחות, יוצאים החוצה. לא היה ניכר שאנחנו עושים את זה לשם שמיים, לשם המצווה, כי כך ציוונו הקדוש ברוך הוא. לכן על פי הפשט, דוחים את חג הסוכות, דחה הקדוש ברוך הוא את החג, אמר לנו בתשרי, מה מתחיל בתשרי? הסתיו, מתחיל להיות קריר. דווקא אז, גם מי שיש לו סכחות וסוכות ופרגולות, מקפל את הכל נכנס הביתה. אנחנו פתאום פונים סוכה, יוצאים החוצה. להראות שזה לשם המצווה. זה על פי הפשט. על פי הסוד, אומרים חכמי הסוד, יש סיבה שחג הסוכות נכנס דווקא בימים שבין כיפור לבין הושענא רבה. והושענא רבה הוא דווקא היום השביעי של חג הסוכות. כי חלק ממערכת החסדים של הקדוש ברוך הוא, במשפט שלנו בחודש תשרי, מזלו מאזניים, נכון? המזל של תשרי מאזניים זה חודש של משפט. חלק מהחסדים זה חג הסוכות. מדוע? כמה מצוות יש לנו בסוכות? יש לנו שתי מצוות מרכזיות. ארבעת המינים, לולב, הדס, ערבה ואתרוג. לוקחים לולב אחד, שלושה הדסים, בדי הדס שהם משולשים, כלומר שלושת העלים יוצאים מאותו קנה, אז זה נקרא ענף עץ אבות, זה הופך את הענף כאילו שהוא עווה, כי הוא הכל חופה וכל אחד מגיע לעלים שמעליו, שתי ערבות ואתרוג אחד. לוקחים אותם, קושרים אותם, את הלולב, ההדס והערבות מחברים יחד, האתרוג נשאר בקופסה שלו, אבל בסוכות אנחנו מברכים, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם,
אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על נטילת לולב, כשמברכים מניחים את האתרוג על השולחן, או שמחזיקים אותו הפוך כדי לא לצאת ידי חובה עדיין, עד שמסיימים, ביום הראשון מוסיפים גם ברכת שהחיינו, ואז מצמידים ומנענעים לארבע רוחות העולם, למעלה ולמטה. זוהי מצווה אחת שיש לנו בסוכות. מצווה שבמבט מהצד נראית מוזרה, מה קרה? אתה לוקח צמחים, מתחיל לנענע, מה קרה? ויש עוד מצווה, בסוכות ישבו שבעת ימים. בונים סוכה, היום משום מה בהרבה בתים סוכה הפכה להיות משהו לילדים. רוצים לשמח את הילדים, עושים להם סוכה. לפעמים בתוך המרפסת של הבית, מתחת הגג, עושים סוכה. זוהי סוכה פסולה, סוכה צריכה להיות תחת כיפת השמיים. וצריך שהדפנות לא יהיו מסדינים שזזים, זעים ונעים, אלא לפחות עד 10 טפחים, כל טפח זה קרוב ל-10 סנטימטר, אז קרוב למטר, שיהיו דפנות יציבות, או מדיקט, או אפילו קרטון, אבל שידפקו אותו טוב בעצים, שלא ינוע ברוח. ויש גם דין לבוד, ציבור שהולך לשיעורי תורה, ודאי שבקי בהלכות האלה, איך בדיוק לעשות את הסוכה. אז זוהי מצווה נוספת, לשבת בסוכה. סוכה שהיא קשרה כהלכה. מה פשר שתי המצוות האלה? אומרים חכמי הקבלה, ששתי המצוות האלה מקפלות בתוכן מנגנון שמושך חסדים על האדם שמקיים אותם. וממילא גם הוא מועיל לכל עם ישראל. הרי על פי הסוד יש את ההנהגה של הספירות, שפע שהקדוש ברוך הוא מוריד לעולם. יש 10 ספירות, אבל יש את 3 הקווים המרכזיים. ספירת החסד, זה קו החסד, קו הגבורה, ותפארת שזה האמצע. גבורה זה דינים. מה שמגיע מקבלים. הולכים על פי הדין. אין לפנים משורת הדין. חסד זה נתינה, לפנים משורת הדין. כשהאדם יושב בסוכה, הסוכה תכונתה חסד. תראו, אין לנו הרבה מצוות שכל הגוף נכנס לתוך המצווה. תפילין, לוקחים תפילין, מניחים על היד. קידוש, אוחזים ביד גביע. יש כל מיני מצוות. תלית, בסדר, על חלק מהגוף. אבל שכל הגוף, גם הנעליים, גם הרגליים, הכל ייכנס לתוך המצווה, ואתה מקיים מצווה מהשיער ועד האצבע הקטנה של הרגל, זוהי מצוות סוכה. כשאדם נכנס, הזוהר הקדוש קורא לסוכה צילה דמהמנותה. יש בזה הערה רוחנית גבוהה לאדם של שפע של חסדים שיורדים לעולם. ואז האדם מושך על עצמו את הדברים האלה. גם ארבעת המינים, הרי אנחנו צריכים לשאול, מה פשר ארבעת הדברים האלה? למה דווקא לולב, אתרוג, הדס וערבה? מדוע זה אחד, לולב אחד, 3 הדסים, 2 ערבות, אתרוג אחד. ככה זה נראה כלאחר, אבל מי שמתבונן בדברים, יש כאן סודות אדירים. חכמי הקבלה אומרים שארבעת המינים כנגד 4 אותיות שיש בשם הוויה. ומפרטים, מסבירים בדיוק מה כנגד מה ולמה זה ככה. הצורה של ההדס, העלים של ההדס, כמו עיניים של אדם. הערבות, משוך וארוך, כמו השפתיים של האדם, כוח הראייה וכוח הדיבור. האתרוג, כמו ליבו של האדם. והלולב, הרי הוא כמו שדרה שיש לו ענפים ענפים, עלים עלים, כמו עמוד השדרה של האדם, זה מסמל את כל גופו של האדם. כל האדם נרמז בתוך 4 המינים. עם ישראל גם נרמז ב4 המינים. אם נבחן את 4 המינים, נראה שכל אחד מהם מייצג משפחה אחת מעולם הצומח. בעולם הצומח יש צמחים שראויים גם לאכילה וגם יש להם ריח טוב. יש צמחים שראויים רק לאכילה ואין בהם ריח. יש הפוך, יש ריח ואין טעם. ויש לא טעם ולא ריח. 4 אלה מייצגים את 4 המשפחות האלה. האתרוג, יש בו טעם ויש בו ריח. הוא מייצג, גם כן את כל המינים מייצגים את 4 הסוגים שיש בעם ישראל. האתרוג, יש בו טעם ויש בו ריח. הוא מייצג את אותם מעם ישראל שיש בהם גם תורה וגם מצוות ומעשים טובים. יש הרי לימוד תורה ויש לעשות מצוות, לעשות חסדים, זה פעילות. תורה ומצוות, זה 2 דברים. זה האתרוג מייצג את אותו חלק בעם ישראל. יש בו ריח ויש בו טעם. הלולב, יש בו טעם, תמרים, דקל, אבל אין לו ריח. הוא מייצג את אותם שעושים מצוות, אבל אין בהם תורה. ההדס, יש בו ריח, אין בו טעם. זה הפוך. אלה שיש בהם תורה ואין בהם מצוות. ויש ערבה, לא טעם ולא ריח. אלה אותם אנשים שלא תורה ולא מעשים טובים. מה עושים בחג הסוכות? מאחדים את כולם.
מאגדים את כולם, זה האחדות של עם ישראל. כולנו ביחד, סוכה, מי נכנס לסוכה? כולם נכנסים לסוכה, צדיקים, לא צדיקים, כולם ביחד, זה האחדות של עם ישראל. אבל זה לא רק זה. יש בארבעת המינים האלה גם את השבעה ושפיזין. שלושת בדי ההדס, למה דווקא שלושה? זה כנגד אברהם, יצחק ויעקב. בספירות זה כנגד ספירות חגת, חסד, גבורה, תפארת. אחר כך, שתי ערבות, אלה שני הרגליים, נצח והוד, טרן שוקין, כמו שכתוב, זה מייצג את משה ואהרון, גם בספירות וגם באושפיזים. הלולב, זוהי ספירת יסוד, זה יוסף הצדיק. והאתרוג, עטרת היסוד, זה מלכות, דוד המלך. שבעת האושפיזים נמצאים ונרמזים בארבעת המינים. שם השם נמצא שם, גופו של האדם נמצא שם, כל עם ישראל, כל הסוגים בעם ישראל גם שם. הזכרנו ערבה, זה לא טעם ולא ריח, לכן ערבה מלשון, מה זה ערב? הכל מעורב, כשמחשיך הכל מעורב, אתה לא רואה מה קורה שם. אדם שאין לו לא תורה ולא מצוות ומעשים טובים, הוא בתערובת, נמצא בבלבול. ערבה, אותיות רעבה, הנפש של אדם כזה היא רעבה, היא צמאה. אז יש אחד שאומר, לא אכפת לי ממנו, שילך. אם הוא ריק, שישאר ריק. זוהי טעות. מצוות ארבעת המינים מלמדת, עד רבה, קח את האתרוג, הפסגה, עם זה שמתחתיו וזה שפה, ועם זה שריק לגמרי, תאחד את כולם יחד, תקשור אותם, תחבר אותם יחד, וכך תנענע אותם. כך גם הסוכה. האחדות הזאת, חג הסוכות זה חג של אחדות. על ידי שיש אהבת ישראל, יש אחדות בין כולם. הגימטריה של המילה אהבה, כמה זה? 13. אחד, גם 13. המילה אחד בגימטריה 13. כי האהבה יוצרת אחדות, מאחדים את כולם. כמה הקפות אנחנו עושים בחג הסוכות? אמרנו גם בית המקדש, איך היה? במשך ששת הימים הראשונים, שש הקפות, ביום השביעי עוד שבע הקפות. כמה הקפות סך הכל? 13. זה הגימטריה של אחד, של אהבה. זה מאחד את כולם. והאחדות הזאת היא אחדות של שם הוויה. אחדות של כל חלקי עם ישראל, אחדות של כל חלקי גוף האדם. אומר הזוהר הקדוש, כשהאדם לוקח את ארבעת המינים ומנענע אותם לארבע רוחות העולם ולמעלה ולמטה, צריך לדעת שבאותה שעה העיניים שלנו לא רואות אפילו חיידקים. ודאי שלא נראה כל מיני כוחות רוחניים שליליים שיש בבריאה. היום מקובל במונחים מודרניים, יש היום לכל דבר יש מילה מודרנית. חכמי הקבלה דיברו בשפה שלהם. היום קוראים לזה אנרגיות שליליות. כל מיני כוחות שליליים רוחניים, אתה לא רואה אותם, אבל הם קיימים בבריאה. אומר הזוהר, כשהאדם מנענע, אם היה לו עיניים לראות, היה רואה איך מתקיים בו הפסוק, יפול מצדך אלף, ורבבה ממינך, אליך לא ייגש. ממש הוא משחית והורס את כל המשחיתים והמחבלים והמזיקים הרוחניים שבאים עליו. וזה מועיל לו לכל השנה. איזה חסדים, איזה שפע נותן לו הקדוש ברוך הוא באותם הימים על ידי אלה. היום קוראים לזה טיהור אנרגטי. אז שיקראו לזה טיהור אנרגטי, לא משנה איך יקראו לזה בשפות של היום. אבל הזוהר מדבר בפירוש על כך שהאדם על ידי ארבעת המינים, ארבע רוחות העולם, מעלה ומטה, מי שרואה מהצד אומר, האדם הזה לא נורמלי. אבל גם מי שיבוא למעבדה ויראה את המדען עם כל המיקרוסקופים וכל המבחנות, והוא לא יודע מה הוא עושה, ישלח אותו לאשפוז. מה הוא עושה? מסתכל מיקרוסקופ, מזיז, מתלהב, פתאום צועק יש, פתאום זה. מה קרה לך? מה אתה רואה? זה שום דבר, יש פה מים בסך הכל. אבל הוא יודע מה הוא רואה. חכמי הסוד לימדו אותנו איזה תועלת האדם מועיל לעצמו כשהוא מקיים את מצוות ארבעת המינים. לכן, כמה צריך להקפיד על ארבעת המינים כהלכתם. יש כאלה באים הביתה, מספרים לכל הילדים בגאווה. ארבעת המינים ב-10 שקל קניתי. מבצע היה, בשוק, מישהו היה חבר שלי. צריך לי לבדוק אם הכל פסול, אם קנית אוטו, נראה בחוץ בסדר, אבל בפנים הכל רקוב, המנוע מקולקל, מה, תשלח אותו לגניזה, מה יש לך לעשות? במגרש הגרוטאות. צריך שזה יפעל, צריך שהמנוע יהיה טוב, יש הלכות, הלכות ארבעת המינים. לכן טוב שאדם יראה לתלמיד חכם. באמת אשרי מקום שזוכים שיש תלמיד חכם בבית הכנסת, זה דבר נפלא. לפחות רב השכונה, אם אדם גר באזור שאין שם רב בית כנסת. תלמיד חכם שידוע שהוא בקי בהלכה, להראות לו את ארבעת המינים לפני סוכות, לקבל הדרכה, אם כבר עושים, לעשות את הדברים כראוי, לקיים את המצווה הזו, כל ילד מגיל בר מצווה. חשוב שיקפיד על הדבר. נשים פטורות מארבעת המינים. זה מצוות עשה שתלויה בזמן, נשים פטורות. אם רוצה לנענע, יכולה, אבל בלי לברך.
מצד שני, מה שהבעלים עושים, זה מאיר את כל בני המשפחה, הוא ראש המשפחה, זה מסייע לכולם. אבל צריך להקפיד שהכל יהיה כדת וכדין, שיהיה כשר כמו שצריך. גם הסוכה מושכת חסדים על האדם. יש משנה מאוד מעניינת במסכת סוכה, כתוב במשנה, שאם יורד גשם בחג הסוכות, זה סימן לא טוב. למה? אומרת המשנה, משל לעבד שמזג כוס לרבו, נטל רבו את הקיטון מידו ושפך על פניו. משל לעבד שמזג כוס לרבו. רבו הכוונה אדונו, בלשון חז"ל זה האדון, יש עבד ויש אדון. הוא האדון שלו, לא רב שמלמד תורה. בלשון חז"ל רב זה כמו רב טבחיה, שר הטבחים. זה האדון שלו. מה זה מזיגה? היום כשמוזגים מבקבוק קוראים לזה מזיגה. בלשון חז"ל, למזוג יין זה אומר לקחת מים ולתת לתוך היין. ממזג את היין, היין של זמנם היה מאוד סמיך וחזק. לא יכלו לשתות אותו, כמו תרכיז של היום. אי אפשר לשתות את זה. צריך למזוג אותו במים. אז היו תמיד, לכן נקרא מיזוג, מלשון מיזוג אוויר. ממזגים את היין החזק, מוזגים אותו במים. אחר כך במשך הדורות השפה השתבשה, והיום לכל שפיכה מבקבוק קוראים בשם מזיגה. על שם הפעולה הזו של השפיכה. אבל במקור, בעברית המקורית, בלשון המשנה, למזוג, פירושו של דבר, למזוג את היין במים. משל לעבד שבא למזוג את היין של האדון שלו במים. לקח האדון את המים מידו ושפך על פניו. כך כתוב במשנה. כך כשאנחנו נכנסים לסוכה ויורד עלינו גשם, אנחנו באים לקיים מצווה והקדוש ברוך הוא מגרש אותנו משם. לכן זה סימן לא טוב. זוהי המשנה על פי הפשט. הגאון מווילנה מסביר על פי הקבלה מה פירוש המשנה. אומר הגאון, כידוע, יש, כמו שהזכרנו, יש חסדים שיורדים לעולם ויש דינים, גבורות שיורדים לעולם. חודש תשרה זה חודש של משפט, יש דין. עכשיו נבין למה סוכות נכנס באמצע על פי הסוד. מתחיל ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, חתימה. עוד מעט מגיע הזמן של הושענא רבה, שזה חלוקת הפתקים. המלך שאוהב את ילדיו ורוצה שגזר הדין יהיה הכי טוב לטובתם, אבל זה תלוי בהם. הוא חוקק מערכת של חוקים שזה תלוי בהם. הוא רוצה שיהיה להם חסדים, כמה שיותר חסדים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לנו באמצע את חג הסוכות, נתן לנו באמצע את ארבעת המינים. בארבעת המינים, כל המשחיתים והמקטרגים שלא הספקנו לנקות אותם לפני כן, על ידי הכניסה לסוכה, צילה דמהמנותה. זה כמו שאדם נכנס תחת חסותו של המלך. היום ידוע, אם יש איזה דיפלומט שמנסה לברוח מהחוק של המדינה שהוא נמצא בה, יכול להיכנס לבניין השגרירות. ושם, זהו. כולם שם נמצאים, אם נותנים לו להיכנס, הוא נמצא תחת החסות של המדינה בעלת השגרירות. כך על פי החוק הבינלאומי. מין חסינות כזו. הסוכה זה הבניין הדיפלומטי, בניין השגרירות. הקדוש ברוך הוא פורס חסותו, כך אומר הזוהר, זה צילה דמהמנותה. ארבעת המינים, הנענוע שלהם, ייפול מצדך אלף ורבבה ממיניך, כל מיני מקטרגים ומשחיתים ומסתינים למיניהם, מאבד אותם באותה שעה. כך האדם זוכה להגיע להושענא רבה עם הרבה יותר זכויות. עכשיו צריך חסדים. עד החתימה של נעילה ביום הכיפורים, הוא לא צריך את מידת החסד שתפעל. הוא עצמו יכול לפעול, אבל אחרי שנחתם פסק הדין, אף אחד לא יכול לדעת מה נגזר עליו. אבל אז, אם נחתם משהו, מה צריך עכשיו להפעיל? רק חסד, רק לפני משורת הדין. לכן הקדוש ברוך הוא הכניס לנו את חג הסוכות. על פי הפשט אמרנו, זה במקום ניסן, עשה את זה פה, זמן של סתיו. אבל על פי הסוד, יש הסבר עמוק, כדי שהאדם יזכה בימים האלה למשוך על עצמו חסדים. של ארבעת המינים, של הישיבה בסוכה, ואז ליל הושענא רבה, ערים כל הלילה, עוסקים בתורה, קוראים את הלימוד שצריך, מגיע היום הושענא רבה, כמה גזרות טובות, ישועות ונחמות, האדם זוכה. בזה גם נבין איך עם ישראל, עם כל אלה שעומדים עלינו, אנחנו עדיין חיים. על פי הטבע, זה לא הגיוני. קיסר גרמני שאל פעם את אחד הפילוסופים שלו, שאוהב להתווכח איתו, אמר לו, אני רוצה שבמילה אחת תוכיח לי שיש אלוקים. אתה יכול במילה אחת בלי פילוסופיות. תמיד אתה מתפלסף. תגיד לי, מילה אחת, לא משפט. אתה יכול להוכיח לי שיש אלוקים, יש בורא לעולם? אמר לו, כן, אדוני המלך, יש לי מילה אחת. היהודים. עצם זה שיש יהודים, זה אומר שיש אלוקים.
כי זה לא הגיוני שהעם הזה נרדף, מושמד, כל כך שונאים אותו, רוצים למחוק אותו, והוא עדיין שורד. בבל, אשור, אימפריות, מעצמות, כולם נמחקו. ולא היה למישהו עניין לרדוף אותם בדווקא. ואלה שכולם שונאים אותם ורודפים אותם, יש לזה הסבר מדוע שונאים דווקא אותנו, מה פשר האנטישמיות, מה פירוש המילה אנטישמי? אנחנו מזרעו של שם, הבן של נוח. אדם שהוא אנטי זרעו של שם הוא אנטישמי, אנטישם. מאיפה זה יצא כל זה? יש לזה סיבות. אבל אחרי הכל אנחנו עדיין שורדים, זה עצמו נס. מה ההסבר לנס הזה? איך זה פועל? גילה לנו הקדוש ברוך הוא מערכות על טבעיות. אז אנחנו פועלים במנגנונים שהם לא כפופים למסגרת הטבע. זה הכוח שנתון בידינו. לא פלא שיש כל כך הרבה ניסים. כשיש פיגוע אחד, אז כולנו נלחצים ונבהלים ובצדק. אבל אם נתבונן כמה פיגועים נמנעים, זה מעבר לכל היגיון. אין מדינה בעולם שיש לה טרור כזה בפנים ומצליחה כל כך לנטרל מראש מספר כל כך גבוה של פיגועים. רק להסתכל באטלס, מומלץ לכל אחד להסתכל בפועל, לא לסמוך על מה שאני אומר. לפתוח את האטלס ולחפש את ישראל ולראות את גודלה ביחס למדינות ערב שמסביב. מדינות ערב זה לא רק סוריה, ירדן. גם עיראק, תימן, ממש לראות את כל... האדם יעמוד, יסתכל... את... לא תאמין למה שאתה רואה. אי אפשר להאמין, אנחנו חיים בכלל. העם הזה נרדף, מושמד, כל כך שונאים אותו, רוצים למחוק אותו, והוא עדיין שורד. מדינות ערב זה לא רק סוריה, ירדן. גם עיראק, תימן, ממש לראות את כל... האדם יעמוד, יסתכל, את... לא תאמין למה שאתה רואה. אי אפשר להאמין, אנחנו חיים בכלל. כעת נבין, אומר הגאון מבילנה, את דברי המשנה. כתוב במשנה, משל לעבד שבא למזוג כוס יין לרבו במים, אם יורד גשם בחג. למה זה דומה? כאילו לקח את הקיטון של המים ושפך בפניו. אומר הגאון, על פי הסוד, הרי ידוע שיין זה חסד או גבורה. כל דבר גשמי יש לו את השורש הרוחני. דבר שבא לידי ביטוי בתכונה של הדבר החומרי, בהשפעות שלו, וגם בצבע שלו. כל צבע בטבע יש לו משמעות. היין הוא אדום, בשר, דם, כל אלה אדומים. התכונה שלהם, מידת הגבורה, מידת הדין. יין משקר, דם, כל זה שייך למידת הגבורה. לעומת זאת, מים, לאיזו ספירה זה שייך? חסד. לכן הם שקופים כמו חלב, מחיה, מצמיח, מגדל. זה מים. כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את חג הסוכות, מה הוא התכוון בזה? יש עליכם דין מיום הכיפורים? קחו את חג הסוכות, תמתקו את הגבורות בחסדים. חג הסוכות זה נקרא מיתוק הגבורה בחסד. כמו שבקידוש של ליל שבת כתוב על פי הקבלה, טוב לטפטף כמה טיפות מים לתוך היין. למה? כי היין זה גבורה, אז אמנם מקדשים על יין כי זה חשוב, אבל אל תקדש רק על גבורה, תטפטף כמה טיפות מים ליין, למתק את הגבורות בחסדים. גם כאן בחג, כשאנחנו אוכלים בסוכה, אנחנו ממתקים את הגבורות של הדינים של כל מערכת המשפט בחסדים, שזה לפני משורת הדין. כשיורד גשם, מה קורה? הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני לא רוצה שתמתקו את הגבורות, תשאירו את הדין כמו שהוא. לכו הביתה, אל תאכלו בסוכה. לכן המשנה תפסה דווקא את המשל הזה. לא לחינם, כל דבר בחזל מדוקדק. משל לעבד שבא למזוג את היין, מה זה יין? גבורה. זה משל לדינים של יום הכיפורים. במים, שזה חסד, על ידי הישיבה בסוכה. כששופך עלינו הקדוש ברוך הוא גשם, אומר לנו, תעופו מהסוכה. מה הוא אומר לנו? הוא אומר, תישארו עם הגבורות. אל תמתקו על ידי מצוות ישיבה בסוכה. ומזה צריך לראות כמה אדם מפסיד אם הוא לא זוכה לשבת בסוכה. כי באמת סוכה, המילה סוכה בתורה כתובה בלי וב. סמך, הרי על פי הדין, סוכה, הטוב ביותר שיהיה לה ארבע דפנות. אבל מספיק אפילו שלוש דפנות. וסכך למעלה זה גם מספיק.
אם לא מסתדר לאדם גם שלוש דפנות, יכול לעשות שתי דפנות ועוד טפח. רק יש הלכות איפה לשים את הטפח הזה. טפח, אמרנו, קרוב ל-10 סנטימטר, כמו יד של אדם, אדם בגובה ממוצע, היד זה נקרא טפח, קרוב ל-10 סנטימטר. שתי דפנות וטפח, גם בזה יוצאים ידי חובת סוכה. זה נרמז במילה סוכה, כמו שכתובה בתורה בלי וב. האות סמך, יש לה 4 דפנות, סגורה מכל הכיוונים. כף, 3 דפנות. זה לכתחילה, 4 דפנות. אם לא, תעשה כף, 3 דפנות. אם לא, גם היי עם טפח, שתי דפנות וטפח אחד. זה על פי הפשט. אומר הארי הקדוש על פי הסוד, למה הקדוש ברוך הוא אפשר לנו לעשות סוכה ויקשרה על ידי שתי דפנות וטפח? אומר הארי הקדוש, כל אדם שיעשה ביד פעולה של חיבוק. מה יש לנו כאן? שתי דפנות וטפח. הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו בחג הסוכות על ידי הישיבה בסוכה, זה חיבוק של בורא עולם. זה חסדים שהוא נותן לאדם. זה שתי דפנות וטפח. יש אנשים לא מבינים את המשמעות של חג הסוכות, חושבים שסוכה זה חגיגה לילדים. אבל כשלומדים את ההלכה, עושים את הסוכה כראוי, כהלכה, מקיימים את המצווה, בליל החג אוכלים בסוכה. בזוהר כתוב כמה חשוב שאדם גם יצרף אורחים לסוכה, עניים, שיוכלו אצלו. ואם הם מתביישים או שאין לו, לפחות ייתן לארגוני צדקה שמעניקים מצרכים למשפחות נזקקות. הזוהר מאוד מדגיש את העניין הזה, מסביר על פי השבעה ושפיזין, מה המשמעות של הדבר. לכן, ככל שלומדים יותר, ככל שמקיימים יותר, כל המצוות נועדו לטובתו של האדם. וכך האדם מגיע להושענה רבה, עם הרבה ברכה ושפע לו ולכל עם ישראל. יזכנו השם יתברך שנזכה באמת לעלות ולהתרומם, ולקיים את המצוות של החגים הבאים עלינו לטובה ולברכה. אמן ואמן.